יבוא מס דף קוף א', אנחנו מתחילים בראש העמוד למעלה. אמרנו במשנה, היו שניהם כויאנים, אז וכולי, אנחנו מדברים באמצע הוולד הזה, שנולד לאמא שלו שהתגרשה, ולא המתינה שלושה חודשים, ומיד התחתנה, ויש בן שהוא ספק לראשון, ספק לאחרון, ושני האבות כהנים, תונו רבונו, היכה זה, הוא היכה את האבא הזה, וחזר והיכה זה, או קילל זה וחזר וקילל זה, קילל שניהם בבת אחת, מה שאומר, בהכה אחת לקח מקל ארוך ובום על שתיהם ביחד, חייב, למה? כי כשיתרו בו, אמרו לו, אל תקה את אבא שלך, ואחד מהם הוא ודאי אבא שלו, אז הוא חיה. רבי יהודה אומר, בבת אחת חיה. בזה אחר זה פטור, דווקא אם זה היה בהכאה אחת, שזו פעולה אחת שהיא לא התרעת ספק, אז הוא חיה. אבל אם הוא יקע קודם כל את זה, וככה קח את זה, שזה נקרא שתי התרעות, זה התרוע סופק, פטור על זה. אז למה תנקם מחייב? כי תנקם סובר שהצרוע סופק שמטרים במישהו זה ספק אבא שלך, חייב. אומרת הגמרא, ותני רבי יהודה אומר פוטו בבסחס. אפילו במכה אחת הוא פטור. עונה הגמרא נכון, תרי תנוי עלי בדי רבי יהודה. שתי שיטות מה סובר רבי יהודה. מה הייתה מדמן דה פוטה? הרי הוא נתן מכה אחת לשתי אבות, וזה היה התראה אחת, וזה הצרוע ודאי. אז למה הוא פוטר? אומר רב חנינו, נאמר ברכה למטה, באובי ובאימוי, ונאמר ברכה למעלה, למעלה זה הכוונה כלפי מעלה, כי איש איש כי יקלל אלו יהוב, מה למעלה שאין בו שותפוס, אדם שקילל עם שותפוס, עם עוד משהו, לא חייב, אף כללה כלפי אבא למטה, שאין בו שותפוס. וממילא התקש הקהל היא כללה, אז גם הקהל שהוא יקע ביחד עם אבא שלו עוד מישהו, לא חייב על זה. טוב, אמרנו שהכהן שלא יודע של איזה משפחה הוא, מאיזה אבא הוא כהן, אז הוא הולך לעבוד במשמר, אוי לה למשמור, במשמור. אומרת אמרה, וכי מאחר די אינו חולה, כי הוא לא מקבל חלק. למה עולה? למה שילך לעבוד? אומרת אמרה, מה פירוש? איזה מי שאלה הזאת? למה עולה? הומה, בהנה דנאבית מצווה, רוצה לעשות מצווה, להקריב קורבנות במקדוש, זה לבד מעלה גדולה, גם בלי החלקים. אלא, זה היה הקושיה. אלא, לא קטן, אלא עולה בעל כורחו, למה מחייבים אותו לעבוד? הוא יכול להגיד, אני לא מהמשמר הזה. אומר רב אחר בר חנינא, אומר רבי, אומר רב אסי, אומר רבי יוחנן, שובגה המשפחה. כל המשמר שלו אומרים לו, אתה חייב לבוא איתנו לעבוד. אחרת יגידו שיש לנו במשפחה אחד פסול. אפילו שיעבוד במשמר אחד, מחייבים אותו גם במשמר השני. ואם היו שניהם במשמר אחד, אז הוא מקבל חלק. עכשיו צריך לדעת שהמבנה של הכהנים, הם כולם התחלקו ל-12 משמרות, כל שבוע משמר אחר. אבל באותו שבוע לא עבדו כולם ביחד, אלא 6 ימים יש בשבוע, כל יום עבדו בית אב אחר. המשמר עצמו מתחלק ל6 בתי אב. אז מה ישנו שני משמרות? דלא, שהוא לא מקבל חלק. למה? דאזיל הו משמרו מתחולי. אומרים לו, תקבל חלקים עם המשמרה האחרת. ואזיל הו משמרו מתחולי. משמר אחד נמי, אזיל היי בתו ומתחולי, אזיל היי בתו ומתחולי. אבל הרב פופי אוכי כלומר, אם היו שניהם גם משמר אחד וגם בתו אחד, אז הוא ודאי מהמשפחה הזאת נוטל חלק אחד מהקורבנות במקדוש. אדון הלוך בלי נדר, נוי סימן לו אנוסו. זהו פרק חדש. פרק 12. הפרק הזה עוסק בכל הלכות חליצה, איך עושים את הטקס וכל הפרטים. מצווה חליצו. מה זה חליצו? אם הוא לא רוצה לייבם, אז הוא חולץ. מה הוא חולץ? חלצה נעלו מעל רגלו. היא חולצת לו את הנעל מעל הרגל עם כל הסדר. מצווה חליצו בשלושת דיונים. ואפילו אם הם לא דיונים. ואפילו שלושתן הדיוטות. גם טוב, העיקר 3. אז הגמרא תענה, למה צריכים לכתוב שהם דיונים? חלצה במנעל, מה שמו מנעל זה אור רך, כמו שלנו, שזה לא נוקשה, חליצתה קשרה, אבל לכתחילה לא. רש"י מביא שהגמרא להלן תגיד שזה דומה למנעל מרופט. אם יביא מנעל רך, יום אחד יביא מנעל שכבר אין לו גב, שם זה כבר פסול. אז איך עושים עיקר חליצה? באור קשה. שאם הוא כבר יתרקח, אז כל הנעל אי אפשר ללבוש אותה. באנפיליו,
זה בגד, מנעל של בגד. חליצתה פסולה. למה? כי צריכים משהו שמגן. למה? כתוב נעלו, ורש מביא פסוק ביחזקאל, ואין עלך תחש. וזהו. בסנדל שיש לו עקב, עקב הכוונה, יש לו שוליים, שהוא תופס שהנעל לא טיפול מהרגל, כשר. ושאין לו עקב, פסול, כי הוא לא נעל, הוא נופל. אם האדם הזה, נבח, נחתכה לו הרגל, והלבישו לו על חצי הרגל, נעל. אם זה מן הברך, מן הרכובה ולמטה, חליצתה כשרה. מן הרכובה ולמעלה, חליצתה פסולה, זה כבר לא נקרא רגלו. חלצה בסנדל שאין שלו, או בסנדל של עץ, או את הסנדל השמאלי, הוא שהוא לבש על רגל ימין, ושל שמאל בימין חליצה כשרה. חלצה בגדול שהוא יכול להלוך בו, או בקטן שהוא חופה את רוב רגלו, חליצה סוג שירו. אומרת הגמרא, מאחד אפילו שלושה אדיוטות, דיונים לא מלי. אמרת שגם שלוש אדיוטות זה טוב, למה אתה אומר דיונים? תכתוב, חליצתה בשלושה ואפילו אדיוטות. עונה הגמרא מהחידו של המשנה קומה שמלות, דבעינם בשלושה שיודעים להקרות כעין דיונים. שם בקחליצה צריכים להקרות את כל הפסוקים, את כל מה שכתוב שם, ובלושן הקודש, אז צריכים כאלה שיודעים להקרות את זה. תנין אלו לתונו רבונו, מצוות חליצה בשלושה שיודעים להקרות כעין דיינים. רבי יהודה אומר בחמישו, צריכים חמישה דיינים. מיתם אלתן הקם אלתן יזקנים. ועלתה יבימתו השערה אל הזקנים. זקנים שניים. וכיוון ואין בית דין שקול, צריכים תמיד להוסיף עוד אחד שזה לא יהיה זוגות. מוסיפים עליהם עוד אחד, הרי כאן שלושה. ורבי יהודה הוא לומד שכתוב, וענו זקני עירו ואמרו אליו. אז זקני שניים וזקנים שניים, סך הכל ארבעה. ואין בית דין שקול, מוסיפים עליהם עוד אחד, הרי כאן חמישה. שב את הנקמה, היי זקני מה יביד לי, למה הוא לא אומר רבי עוד שני זקנים? הוא דורש מזה משהו אחר. מביילה לריבוי אפילו שלושה אדיוטות. סתם זקני, סתם זקני, לא צריכים שהם יהיו דיינים. ורבי יהודה, האדיוטות מנהלי. מאיפה הוא ילמד שמספיק אדיוטות? נפקא לי, מזה שכתוב לעיני. מה זה לעיני? דאמר, אמר, לעיני בא לרבות שהם צריכים לראות בעיניים. פרט לסומי, אם הם עיוורים פסולים. למה אתה צריך את זה? ומידי צריך לעיני למיות יסומים, שמע מנה דה אפילו אדיוטות. למה? דיסא כדעתוך שצריכים מומחים סנהדרין בעינן. למה לי למיות יסומים? יש לנו כלל, תמיד דיינים מומחים שהם סומים, הם פסולים. מרטוני רבי יוסף נפקה, לא בהלכות חליצה, אלא סתם בכל הלכות סנהדרין. דטוני רבי יוסף, כשם שבית דין מנוקים בצדק, שהם צריכים להיות אנשים נקיים, צדיקים, כך בית דין מנוקים מכל מום. שנאמר, כולך יפה רעייתי ומום אין בך. אז אם התורה הייתה צריכה להגיד פה שסומה פסול, סימן שפה לא צריך מומחים, אלא מספיק אדיוטות, אז לכן צריכים ללמד שלמרות שמסתפקים באדיוטות, צריכים שהם יהיו רואים שהם לא יהיו סומים. אז מפה שמספיק אדיוטות, ואידך. אהו לאילה מה יביד לי. אומר לך, הוא לכדרון והוא דה עושה. דאמר הרוב את צריך את דיון אלה מחזר רוקה, הם צריכים לראות את הרוק שהיא יורקת דקונופיק מפום עוד היבומו עד שזה מגיע כנגד היובו. דכתיב לעיני הזקנים וירקה. שאת אמר, ואידך, למה מבואל אלה כדרון ואיך למדת מפה למיעוט הסומים? לרבות אדיוטות, אין אוכלם. ואלו האדיוטות מנהלי, נפקלים מבישראל. אומרת הגמרא, כתוב להקים לאחיו שם בישראל, אפילו ישראלי, פשוטים. ישראל כל דו. ואידך היה ישראל מה יביד למי, בואי אלו כדטון הרב שמואל בר יהודה. בישראל, שזה צריך להיות דווקא בבזן של ישראל, ולא בבית דין של גיירים. גיירים פסולים לבצע חליצה. ואידך, בישראל הכי נקסים. כתוב עוד פעם בישראל. ונקרא שמואל בישראל. ואידך, את השני מבועל אלה כלתן, יום הרב יהודה פעם אחת היינו יושבים לפני רב טרפון, ובא יבמה לחלוץ, ואמר לנו, ענו כולכם, כל הקהל שנמצא, תענו ותגידו, חלוץ ענה. איך לומדים את זה? מזה שכתוב ונקרא שמו בישראל, שהישראל שנמצאים שם יענו, חלוץ ענה. ואידך, זה לומדים מהמילה, ונקרא שמו בישראל נפקמה, ונקרא שכל הקהל צריך לקרוא. אלו מעטו, וקראו שניים, ודיברו שניים. אוכל נאמר לרבי יהודה, הרי כאן תישתו לרבון, הרי כאן שיבו. אם אתה דורש את הזקנים שזה שניים,
אז כתוב, וקראו זקני עירו, ודיברו אליו. הסדרוש, קראו, זה עוד שני זקנים. דיברו, זה עוד שניים. אם כן, לפי רב יהודו יצטרכו בסך הכל 9 דיינים, לפי רבנו יצטרכו 7. אומרת הגמרא, לא. ההוא, וקראו ודיברו, בא לדרשות אחרות. מבא אלה לקלטני. וקראו לו, ולא שלוחה. שהם יקראו לו. ודיברו אליו מלמד שמסיעין לו עיצה ההוגנת לו. שאם היה הוא ילד והיא זקנה, הוא זקן והיא ילדה, אומרים לו, מה לך אצל ילדה? מה לך אצל זקנה? קלך אצל שכמותך, ואל תכניס קטטה לתוך ביתך, אלא תחלוץ. אומר רוב, אומר רב נחמן, הלוכו. חליצה בשלושה. כמו רבונו. למה? הועיל וסתם לנתן, הקו עושה, איך התנה שלנו כותב? מצוות חליצה בשלושה, גמרנו. הוא לא מביא את דעתו של רב יהודו. אומר לרוב ולרב נחמן, יחי מיון נאמה. דתנן משנה בסנהדרין המיעון והחליצה בשלושה וכי תהי מאוכן נאמה אולי תגיד נכון באמת גם במיעון מה זה מיעון? קטנה שנתקדשה בקידושין דרבנן היא יכולה להגיד שהיא לא רוצה והולכת לה אז במשנה שם כתוב שצריכים שלושה ואותניה מיעון ברייתא גם כן בסנהדרין בית שמאי אומרים בית דין מומחין מה הסברה של מומחים? כדי שלא בטעות יתירו לקטנה שנתקדשה בקידושין על ידי אבא שלה, שהיא צריכה גט, שלא בטעות יתירו לה למען. ובייס הלל אומרים בבזדים, ושלא בבזדין, הכוונה אפילו אם הם לא מומחים. אילו ואילו מודים שצריך שלושה. רב יוסי ורב יהודו ורב לוזה ורב שמעון, מכשירים בשניים, לא צריכים בכלל שלושה. אז למה צריכים שניים? כדי שהם יוכלו להעיד אחר כך שימיינה. ואומר רב יוסף במניומי, אומר רב נחמן, אותו רב נחמן שפה אמר הלכה בשלושה, שחליצה בשלושה, כי ככה סתמה המשנה, שמה במיון הוא אמר, הלכה כאותו הזוג, שמספיק שניים? למה גם שמה יש סתם משנה? עונה גמרא, הוסום חד סתומה, ואוכת רי סתומה. הלכות מיון סתמנו פעם אחת, הלכות חליצה סתמנו גם פה וגם בסנהדרין. שאתה מראה, אוסום נאמת ריסטום מנינו דתנא, יש משנה, מי הנער שחלצה בפניו ישראל, אז זה משנה פה ביבומס. אם החכם ישב בבית הדין, ואחת מי הנער חלצה בפניו, מותר לו להתחתן איתה. אין חשד שהוא יתיר לה בשביל להתחתן איתה. למה? מפני שהוא בית דין. היא לא ממהנת רק בפניו, היא ממהנת בבית דין. הנה, עשתה משנה, צריך בית דין. אלא, התם במיון טרייסטומן. אחר בחליצה, תלוססטומן. אומרת הגמרא, מה הסברה? אבל מי כדי אוסטומן ואוסטומן? מה לי חדסטם? מה לי טרייסטם? מה לי תלוסה? אם אתה פוסק כסתם, פוסק כסתם. אלא, אומר רב נחמן בר יצחוק, הועיל וסתם במקום מחלוקת. מה פירוש? ששם בסנהדרין איך כתוב? פנה, סמיכס זקנים. כוונה, הזקנים שסומכים על פר במקרה שמביאים פר אל עמדו של ציבור, כשכל הציבור עשה איזה קורס אחד על פי בזדין. ועגלו ערופו, בשלושו, דברי רב שימו. רב יהודו אמר בחמישו, חמישה דיינים. אז הנה, פה הבאנו את המחלוקת. ואחר כך מה כתוב? החליצה והמיונים בשלושו. ופה אתה נשתק, ולא קופוליג רב יהודו. ואמר שחליצו בחמישו, שמע מינו הדר בי רבי יהודה שמע מינו, אז לכן בחליצה פוסקים שלא אישו. אומר רובי, צריך את דיון למקבדוכתם. הם צריכים לומר ביניהם, בואו נלך לשבת שם על החליצה. דכתי ועלתי ומתו השערה אל לזקני. מה זה השערה? מקום מזומן לכתחילה. רב פופה ורבו נבריד רב ישוע, הם עשו פעם אחת חליצה. עבדה עובדה בחמישה. הביאו חמישה דיינים, כמן כרב יהודה, ועוד הרבה, אז בשמה צריכים חמישה דיינים? ענה הגמרא, נכון, לא צריך. אבל הם רצו חמישה לפרסום המילסה. הם רצו שיהיה פרסומת. למה פרסומת? כדי שאנשים ידעו שהיא משוחררת, ויבואו להתחתן איתה. עוד סיבה, אומר רשי, שידעו שהיא אסורה לכהן. רבה שאיקלה לבי רב כהנה, הוא הזדמן לבית של רב כהנה, אמר לו, אוה, סליק מה לגבון, בוא תצטרף איתנו למילוי בי חמישו, כדי שנהיה חמישה דיינים לבצע חליצה. אומר רב כהנה, וקיים לקמד לרב יהודה, ואמר לי, תו סק לזירזה, דקנה, לך תביא חבילת תקנים, כדי שיהיה לך איפה לשבת, להסתירוף בי חמישו.
תהיה לנו חמישי להצטרף איתנו. אמרו לו, למה לי חמישו? אמר לו, כאחד אלה פרסה מילטה. רב שמואל בר יהודה וכוי קמי לרב יהודה. אמר לו, סקטו, תבוא לזיר זה דקן, אלה הצטרוף בבי חמישתו לפרסום המילסה. תביא חבילת קנים שתוכל לשבת, ליטענו להיות דיין. חמישי, אמר לי תנינה, בישראל, בבזדין ישראל ולא בבזדין של גרים, ואנו, גר אנו. אומר רשי, רב שמואל בר יהודה, הוא ואבא שלו בעצמם התגיירו, אז אני לא יכול להיות דיין בחליצה. אומר רב יהודה, יהודי כזה, כגון רב שמואל בר יהודה, אני כל כך מאמין עליו, מפיקנה מומוינה הפומה. מה זה מפיקנה סקדאי תוך? ועל פי שני עדים אומר החמונה, לא עד אחד, אלא מרנה שטורי הפומה. אם הוא יגיד על שטר שהוא לא בסדר, אני אסמוך עליו להריע את השטר הזה. עד כאן דף קוף א'.